ועל מעלתו בחז"ל של רבי מאיר. רבי מאיר, לפי המסורת, ההילולה שלו חלה ביום חמישי בלילה, יום שישי, פסח שני. רבי מאיר היה מתלמידיו של רבי עקיבא. רבי מאיר היה מחמישה תלמידים שנשארו אחרי הפטירה של 24,000 תלמידים. רבי מאיר, לפי המסורת, קבור בעמידה. משהו מאוד מעניין. הוא לא קבור בשכיבה. למה? זו הייתה בקשתו. שהוא יהיה מוכן לביאת משיח בעמידה. רבי מאיר, אומרת הגמרא, כל מקום שלמר סתם משנה זה רבי מאיר. סתם משנה רבי מאיר. אם יש יחיד ורבים, הלכה כיחיד. רבי מאיר בעל הנס, רבותיי, רבי מאיר בעל הנס, רבותיי קרים, הלכה היא כרבי מאיר. יחיד ורבי אחר כרבים, אבל אם רבי מאיר הוא יחיד ויש רבים, הלכה כרבי מאיר. סתם משנה רבי מאיר, רבי מאיר יש לו כוח כמו רבים. רבי מאיר יש לו שתי שמות. יש לו שם רבי מאיר ויש לו שם גם נאוראי. גם כתוב בגמרא אחרים זה רבי מאיר. אספר לכם משהו אישי שאנחנו במשפחה היה לנו עם רבי מאיר ורבי שמעון, משהו אישי. לא רוצה להאריך בזה, אבל בקצרה מאוד. רבותיי יקרים, יום אחד ברוך השם אשתי בריאה, זכינו להיריון האחרון והרופאים כולם המליצו להפיל. פה סיפור אמיתי, הנה אני שם את זה מעל גבי היתר, כולם יכולים לצוות, זה קידוש השם. ורבותיי, רבותיי, זה היה קהל קדוש, פשוט לא יאומן, חד משמעית להפיל. אני שילמתי לפרופסור בבאר שבע סכום כסף יפה. אולי אני אצליח להוציא ממנו איזו בשורה טובה. אמר לי, לא איש בשורות אנוכי, קטעתי לו גם יין. לא אגיד את שמו. ואמר לי גם להפיל. ואז הייתי בצער גדול מאוד, עברנו איזה פסח מאוד קשה, לפני כמעט 12 שנה. פסח שאני מאחל אותו לכל הגויים. אני מוביל בית מלון, השנה לא הייתי, כשיש את הקורונה. אבל כל שנה, אני בפסח ראש השנה, מאות אנשים באים איתי, לצפון, השנה לא הלכתי, ואני תובל, רבותיי יקרים, תובל את הפנים שלי בקרית עם דמעות. זאת אומרת, לפני האנשים אני צוחק, מתבדח, אבל אני יודע שאשתי נוסעת היריון שצריך להפיל אותו. אשתי אומרת, אני לא אפיל. כשאם הוא צריך ליפול, הוא ייפול לבד. כשגם ככה הייתה לוקחת כל מיני זריקות וכל מיני דברים, עברה כל מיני הפלות. ואמרתי לה, אם יוולד ילד חולה, אני את ההרצאות שלי יורד בהרצאות. לא יכול להיות שבבית שלי יהיה ילד חולה ואני בהרצאות, למה הלב שלי מאוד חלש בדברים האלו. קהל קדוש, אדם צריך לאהוב את כולם,
אבל אשתו וילדיו, אצלי זה מעל הראש שלי. זה החיים שלי, ככה אני בנוי. תהיה נחמד לכולם, אבל אני עד ילדים. טוב, אישה מאוד צדיקה. אבא שלה, מלוחתו בגן עדן, שלח אותנו לפרופסור לתל אביב. 3,000 שקל, פרופסור. לא סיפרנו לו מה שהרופאים אומרים. הרופאים בקיצור עשו לי שחור משחור. לא רוצה להריך בזה. הפרופסור אומר, אולי בדיקה פי, שפיר פה, שם, אבל אני לא רואה בעיה מיוחדת. ואני ראיתי בחודש הראשון כבר באולטרסונד, זה משהו, מכשור, היום יש טכנולוגיה, שראינו שיש כבר בן. ואני גם ככה, רבות בנות. יש לי 5 בנות. והייתי צמא, יש לי את אמרון ומוישי ניסים, אבל הייתי צמא לעוד בן. הבטחתי לרבי שמעון בר יוחאי, שאם יהיה לי בן, אני אקרא לו רבי שמעון. וראיתי בן. אבל הבן הזה, הרופאים אומרים להפיל. בקיצור, היא בתפילות שלה ואני בדמעות שלי. אני נוסע לפסח לטבריה. אשתי אומרת לי, אנחנו לא נכנסים למלון לפני שעוברים לרבי מאיר. עשתה ככה. אני בטבריה, במלון. אני מגיע למלון 1 בלילה. 1 בלילה, אני לא דורך את שם את המזוודות במלון. בלי רבי מאיר. באים לרבי מאיר, רבי מאיר סגור. אמרת לרבקה, בואי מחר. אמרתי לא. רבי מאיר, אתה שומע את צועקת לו. אתה יודע, אומרת לי, רבי מאיר, אתה שומע, גם אם אתה סגור, אתה שומע מבחוץ. התחילה לבכות. אמר לי רבי מאיר, בעלי אמר, שמעון, אני מבטיחה לך גם מאיר. ואת לנו בן, אני אומר לכם, מתמעות בעיניים. אנחנו באים, היא לא פתחה אפילו כרטיס טיפת חלב. באים לברזילאי, והאחיות, היולדות, מכירות אותי. באים לפה להתייעץ איתי בקבלת קהל שלי. והם לא יודעים שאני נוסע עתיק על הגב. אתם מבינים או לא שאתם מבינים? אני הייתי בפחד. מה עומד לי ולד לי? אני במתח. אנחנו עד הלידה מפנים, בלידה יוצאים החוצה. אני שומע מאחורי הדלת, מזל טוב, שומעים את הבכי. אני פרצתי את הדלת, שלא עשיתי את זה באף לידה. באף לידה לא עשיתי את זה. עדיין השליה מחוברת. כמובן לא הסתכלתי, רציתי רק לראות את הילד. ראיתי ילד, בונבון, יפה תואר. התחלתי לבכות ולהודות להשם. הילדות אומרות לי, הרב ברגר, מה קרה לך? למה אתה כל כך נסער? אומר, אתם יודעים מה הרופאים עשו לי על הילד הזה? לבבי, שחור משחור. הרגו אותי. התחלתי לרקוד בחדר לידה. לילד קוראים שמעון מאיר, הוא לא פה, הוא בבית, הוא הקטן, הוא בן סקולים שלי. הוא יהיה בן 11. רבותיי יקרים, להד מאיר ענני. יש סגולה. כשאדם נאבד לו משהו, יגיד להד מאיר ענני 3 פעמים, בטוח ימצא את זה. יש גמרא. הגמרא מספרת. על רבי מאיר בעל הנס, שהיה לו שכנים רעים. ורבי מאיר רצה להתפלל עליהם שימותו. היה לו שכנים רעים. דומה לי דף י' א' עמוד א', אם אני לא טועה. אשתו קראו לה ברוריה. היא הייתה ביתו
של רבי חנניה בן תרדיון. ואמרה לו, היה מעשרה הרוגי מלכות. אמרה לו רבי מאיר, אל תתפלל להם שימותו. תתפלל להם שיחזור בתשובה. אומר, כתוב, אם כתבו חוטאים, חטאים כתיב. כתבו חטאים מן הארץ. כתוב שרבי מאיר התפלל עליהם שיחזרו בתשובה, וחזרו בתשובה. הבן, כן, כן. כתוב, רבי נשחי כותב שם, וכי אשתו של רבי מאיר הייתה צדיקה יותר מרבי מאיר. דרך אגב, אשתו של רבי מאיר הייתה מניחת תפילין, ברוריה. כתוב, כבר אומרת, אשתו של רבי מאיר הייתה מניחת תפילין, ברוריה עליה שלום. הוא, הבן איש חי מסביר, שרבי מאיר פחד שמה הם יאבדו את העולם הבא שלהם. הרי כתוב שהרשעים מקבלים את השכר בעולם הזה. אז הוא רוצה שפלים שהם ימותו, שישאר להם משהו שכר לעולם הבא. אבל הוא אמר שיחזרו בתשובה. יש עוד גמרא מעניינת על רבי מאיר בקידושים. הגמרא מספרת שרבי מאיר יום אחד ראה נערה יפה בים. בחורה יפה בים. כוח היצר, רבי מאיר עבר את הים. היא הייתה מאוד יפה. פתאום, אותה נערה, היא הייתה נראית, והוא התחלף למלאך. זה היה מלאך משמיים שרצה לנסות את רבי מאיר. אמר לו, רבי מאיר, רבי מאיר, אם לא יצא בת קול מן השמיים, היזהרו ברבי מאיר בתורתו, הייתי חוצה אותך לשניים, המים היה נהיה דם. אבל מן השמיים יצא בת קול, היזהר ברבי מאיר בתורתו. רבי מאיר היה יותר גדול מרבי שמעון. בגיל. יש גמרא אומרת שרבי יהודה הנשיא, כמדומן אם אני לא טועה, הייתה איזו שאילתה בגמרא, ורבי יהודה ידע את התשובה. אומר, איך אני ידע? אומר, חסיתים לחורד רבי מאיר. אומר, אני הייתי מסתכל, רואה את החורה של רבי מאיר, והייתי שואב רוח הקודש מרבי מאיר. כל זה הוא רק מאחורה של רבי מאיר. אם היה מהקדימה של רבי מאיר, מה היה זוכה? רבותיי יקרים, למה קראו לו בעל הנס? אני אסיים בזה, ולכבוד ההילולה אני אשאיר עוד סיפור אחד שבלא נדר נדבר על זה בהמשך. רבי מאיר, רבותיי יקרים, יום אחד, זכותו יגן עלינו, בא לאיזה בית. היה איזה בית שהיה שם גר אדם קמצן. אתם מכירים את הסיפור עם האדם הקמצן? נראהו, היה איזה קמצן, שעלה היה רוצה לקנות את הילדים שלו תחפושת לפורים. הוא אומר לו, אבא, אני רוצה תקנה לי מדים של שוטר. כל הילדים מתחפשים לשוטרים. הוא אומר, לא צריך, אתה תהיה שוטר סמוי. רבותי יקרים, רבי מאיר בעל הנס הולך, רץ, רץ. ומאיר היה ברוח הקודש. הוא נכנס לאיזה בית, הוא התחפש לקפצן נדבות. לקפצן נדבות. הוא נכנס לבית, הוא מבקש מהבן אדם הזה אוכל. הוא התחבא תחת השולחן וביקש חתיכת לחם. העני הזה, הקפצן הזה, לא הסכים לתת לו.
ונותן לי חתיכת לחם. לא הסכים. היה קמצן כרוני. אמר לו, רבי מאיר, מן השמיים נגזר עליך מוות. רבי מאיר ראה את הנחש בדרך, רץ להרוג אותו. אומר לו רבי מאיר, תן לי חתיכת לחם ואתה תנצל, וצדקה תציל ממוות. הוא נתן לרבי מאיר חתיכת לחם, ורבי מאיר אמר לו, תקשיב, את אשתך ואת הילדים תשלח מהבית. סגור עליך את הדלת, וגם אם יבואו וידפקו על הדלת, אל תפתח עד הבוקר לאף אחד את הדלת. שום אפילו. ב-12 בלילה דופקים לו בדלת. דוד! יעקב! עושה כמו קול של האישה. אשתו, כמו קול של אישה. הוא חשב שזה אשתו. אבל הרבי מאיר אמר לו לא לפתוח את הדלת. אחרי זה באחד בלילה באו הילדים שלו. אבא, פתח את הדלת! כמו ילדים. אבא! זה היה הנחש שהוא עשה הקול של האישה ועשה הקול של הילדים. הוא אמר לו, רבי מאיר, לא לפתוח את הדלת. כתוב בגמרא שרבי מאיר, הנחש, קפץ בין שמיים לארץ. ואמר, בורא עולם, אני רוצה לעשות את רצונך, אבל מה אני אעשה שעליונים גוזרים ותחתונים מבטלים? רבי מאיר ביטל את הגזרה. בבוקר בא אליו רבי מאיר, אומר לו רבי מאיר, לא פתחת את הדלת ולא פתחתי, בוא החוצה, בוא תראה, הנה הנחש מת. הנחש הזה רצה להרוג אותך, אתה לא רצית לתת צדקה, אתה קמצן, וצדקה תציל ממוות. ובזכות זה שנתת לי את הלחם, ניצלת והנחש מת. שמעתי פעם דבר יפה, כמה צריך אדם להשתדל להיות ברוחב לב. היה פעם איזה צדיק אחד, שהצדיק הזה, רבותיי, בא אליו איזה יהודי שהיה לו המון כסף והיה נותן צדקות, נותן המון צדקה. פתאום הוא הרוויח מפעל הפיס, נהיה מיליונר, הפסיק לתת. כשהוא הפסיק לתת הוא נהיה עני. הוא לא, כבוד הרב, כשלא היה לי, היה לי, עכשיו שיש לי, אין לי. למה? הוא אומר לו, בוא אליי הביתה, בוא נראה לך משהו. הוא אומר לו, מה אתה, תסתכל בחלון, מה אתה רואה בחלון? אומר, אני רואה אנשים. והראה לו מראה. אומר, מה אתה רואה במראה? אומר, אני רואה את עצמי, אתה יודע למה? במראה יש כסף. כשיש כסף, אדם רואה רק את עצמו. הרצון שזכותו של רבי מאיר יגן עלינו. בלי נדר. ביום חמישי, לכבוד הילולת רבי מאיר, אנחנו נשתדל להביא פה קצת כיבוד בלי נדר, לכבוד רבי מאיר בעל הנס, ובעזרת השם, גם לכבוד היום הולדת שלי, בעזרת השם, שנזכה לאריכות ימים ושנים, אני ואתם, כולנו בעזרת השם, עם ברכה והצלחה, חן יהי רצון, ונאמר אמן. אלהא דמאיר ענני, תגידו. אלהא דמאיר ענני. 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 שזכות רבי מאיר בעל הנס, שהשבוע ההילולה שלו, יבטל מעלינו את כל הגזרות הרעות. אמן. אמן ואמן.